הוא באמת שיעור על נשיות. סוג של תכונה מאוד משמעותית בנשיות, שקשורה לפרשה, פרשת חיי שרה. לא במקרה הפרשה נקראת בשם הזה, ויש בה משהו שמאוד מצריך הסבר. האם יש קשר בין חיי שרה לבין התוכן המרכזי של הפרשה, שהוא זה שאברהם שולח את אליעזר למצוא את רבקה? בפשטות זה שני נושאים שאין ביניהם קשר. זה השידוך של יצחק ורבקה היה יכול להתבצע תוך כדי החיים של שרה, מיד עם פטירתה, 5 שנים אחר כך. הקשר הוא לכאורה לא קשר הכרחי. אבל חכמינו כן קישרו את זה, ואמרו שכאשר שרה חוזרת, שרבקה מגיעה, כתוב שיצחק מביא את רבקה האוהלה שרה אמו. בפשט, מביא אותה לאוהל של שרה. מה פירוש לאוהל של שרה? יש בזה ודאי משמעות, חוץ מהטכנית, גם משמעות פנימית. חכמנו אמרו, כן, באמת יש משמעות פנימית, שכאשר רבקה באה, נכנסת למה שקוראים בשפתנו, לנעליים של שרה. בלשון חכמים, שכשהייתה שרה קיימת, היה ענן קשור על האוהל, הייתה ברכה בעיסה, השמן היה דולק ולא היה נכבה, וכשנפטרה שרה, 3 הברכות הללו נסתלקו מבטוף אל אברהם, וכאשר הגיעה רבקה, חזרו 3 הברכות הללו. כן? אז זה רק ככה במאמר מוסגר, פעם שמעתי מאבא, אומר, מה הברכות האלה? אלה בדיוק הברכות שהיו במקדש, נכון? ענן קשור, המקדש, המאפיין הכי בולט שלו זה שהוא מכוסה בשכינה, שורה עליו שכינה, שכלפי החוץ זה נראה כמו ענן קשור על המשכן, כן? כמו שכתוב אצל משה רבנו כשהקימו את המשכן, אצל שלמה כשהקימו את המקדש, שהם רואים את הענן קשור על המשכן או המקדש, זה דבר ראשון. דבר שני, נס פך השמן, שהוא לא היה חד פעמי רק בתקופת מתתיהו בנה, אבל זה היה כל תפקוד הקבוע שבית המקדש, הבנר המערבי תמיד היו מניחים בו שמן כמו כולם, והיה דולק מערב עד ערב. זאת אומרת, נס פך השמן היה נס תמידי. והדבר השלישי שהייתה ברכה שרויה בלחם הפנים. זה היה מהניסים שהיו בית המקדש, וזה היה בבית של שרה. הסתלק עם שרה, חזר עם רבקה, אז זה לא במקרה היא נכנסה לנעליים שלה, לאוהל שלה, אלא זה באמת יש. מה יש ברבקה שהוא משלים לשרה? ואני רוצה קצת לשאול שאלה שנייה, שהיא שאלה למעשה התשובה, כן? הרי יש משהו מאוד מופלא. גם בהתנהלות של אברהם, וגם בהתנהלות של רבקה. חכמינו אמרו שלבן היה יותר גרוע מפרעה, נכון? איך כתוב? לבן היה גרוע מפרעה. אז אם לבן גרוע מפרעה, וחכמינו אמרו, הרוצה לשאת אישה, יבדוק באחר. אז מי זה האח של רבקה? רבקה היא בת לבן. אחות של לבן, בת של בתואל. אתה רוצה לקחת שידוך ליצחק, הבן שממשיך את עם ישראל, שהוא ממשיך להיות אחד מ3 האבות, אתה לוקח את הבת של האדם הכי מרושע, ואת האחות של האדם הכי לבן, יותר גרוע מפרעה, ואתה לוקח, לא מצאת משהו יותר טוב. במיוחד שזה לא שהוא לוקח, אברהם שולח אותו, כי אם ביתי למשפחתי תלך, אני אשלח אותך לשם, לא מבנות אליעזר, ולא מבנות ישמעאל, ולא שום דבר, רק שם תלך.
מחבל אותו, באמת אליעזר הולך לשם, והוא באמת רואה שרבקה היא, המים עולים לקראתה, היא האישה שיוכחת, שעושה סימנים, הכל ברור, זה היא. באמת מסתבר שזאת היא, אבל על הפניו זה נראה הפוך. היא לכאורה המקום ההפוך ביותר שמתאים, שאלה ברורה. שאלה ברורה? כן. כואבת, צועקת, מעצבנת. מה התשובה? אבל לפני התשובה, אולי יש עוד שאלה. מנגד מילא, אברהם לא מכיר את לבן ואת בתואל. אבל רבקה, כשהיא שולחת את יצחק, את יעקב למצוא כלה. יעקב היא שתם. לאיפה שלחת אותו? ללבן? אח שלה. הרי ידעתי, ידעת שהוא לא אדם פשוט, באמת מרמה את יעקב 100 פעמים, 10 מונים. אז מה, את שולחת את הבן שלך, התמים, למקום הכי... משהו פה לא ברור, נכון? דווקא כי הוא תמים. דווקא תמים. לא כל כך הבנתי. יעקב, אשתם יושב אוהלים? כן. צריך אישה? כן. איפה שלוחים אותו? שלח אותו למשפחה טובה, אברך, משי, לומד בכולל, תקח את הבת שלו, אתה מסודר. לקח אותו ללבן שהוא יותר גרוע מפרו, את הבת של לבן אתה לוקח לו? שאלה ברורה. אבל היה התשובה. יעקב צריך לבנות בית, נכון? הוא הולך ללבן, הוא הכי עני, נכון? כי במקלי עברתי את הירדן. הוא רווק, כן? חכמינו אמרו, טהור ונקי מעולם לא נכשל במחשבות על נשים וכו', כן? נכון? הוא חוזר הכי עשיר עם 4 נשים. למד משהו, אה? למד או לא למד? טוב או לא למד? אתם רואות פה, רואים את, רואות את המהפך שהוא עובר? יש משהו בהתנהלות שהוא חייב ללמד. בבית של אברהם אי אפשר בלי שרה. אם הבית של אברהם בלי שרה, הוא מתפרק. אברהם עם הלב שלו והנדיבות שלו והרוחב לב וכו', הוא אומר לקדוש ברוך הוא, למה צריך את יצחק? לא ישמע לי חיה לפניך. כשהקדוש ברוך הוא מבטיח לו את יצחק, מה אומר לקדוש ברוך הוא? יש לי שאל, מה הצורך? כן, לא ישמע לי חיה לפניך. אומרת לו שרה, היי אברהם, התבלבלת, זה פרא אדם זה. מה אתה, עם זה לא בונים בית. גרש את המוות בנה, זה לא הולך ככה. אתה רוצה להקים בית? יצחק. היא יוצרת בית עם רגליים בקרקע לכל הרעיון הגדול של אברהם. לאברהם יש רעיון ענק וגדול, היא לוקחת את הרעיון הענק והגדול, והיא יוצקת אותו תוך כלים. בלי הכלים של שרה, הבית של אברהם לא עומד. וזה בדיוק הסיפור. מה שלושת הדברים שהיו באוהל של שרה? הענן קשור לאוהל. לא של אברהם אין רוח הקודש, יש לו. מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אבל זה לא מחובר לחיים. זה כאילו גבוה, ארטילאי, זה לא נוחת לקרקע, זה לא חלק מההוויה. זה לא מתחבר לעיסה ולא לשמן. זה לא נוגע במציאות. זה מנותק. שרה מחברת את כל הדבר הגדול הזה שנאמר לאברהם, את כל ברית הבתרים, בין הבתרים, את כל ברית המילה, את כל ההבטחות, את כל השבועות, אל המציאות. אישה נקראת בית. היא בונה את הכל.
היא בינה יתרה ניתנה באישה. היא לוקחת את כל הגודל והיא מוציאה אותו מן הכוח לפועל. כמו שבחיים היא עושה. כל דבר היא מוציאה. חכמינו אמרו, אדם מביא לבית תלוש, משכורת. אפשר לאכול תלוש משכורת? לא. האישה לוקחת תלוש המשכורת ועושה מזה חולצות ונעליים וארוחת בוקר וארוחת צהריים וארוחת ערב והופכת את הדבר הארטילאי הזה למשהו ממשי. כן? אדם מביא חיטים מן השוק, חיטים אוכל, מביא פשטן, פשטן לובש. לא, הוא לוקח את הפשטן, הוא שם מנו בגד, לוקח את החיטים, הוא שם מנו לחם, הוא שם מנו אוכל, נכון? היא לוקחת את הדברים שהם בכוח הפוטנציאל והופכת אותם לממשות, לאוכל, לבגד, לילד, למציאות. לוקחת, היא הופכת את הדברים התיאורטיים לדברים ממשיים. אז לא רק בתחום בתחום שאמרנו, אלא גם בתחום של עם ישראל. היא זאת שנותנת את הכלים לבנות את האומה. לכן האימא בונה את האומה. משמח ציון בבניה. כן? היא בונה את האומה. ברגע ששרה מסתלקת מן העולם, אם לא תהיה מי שממלאת מקומה, כן? מישהו שיודעת לבנות, להיות נטועה בקרקע, אין שום סיכוי לבית של אברהם. שהבית של אברהם הוא בית מאוד עוצמתי. אז צריך מישהי שתייצר לו נוכחות מאוד עוצמתית. בית לבן הוא רק כלים, אבל מאוד עוצמתיים. אבל לא רק כלים. מכיוון שהוא רק כלים, הוא מגיע למקום מאוד... מאוד שלילי, כן? כל הזמן הוא עוסק רק בכלים. אז הכלים מאוד, אבל מאוד שליליים, מאוד, מאוד לא בריאים. אז זה מגיע למצב שאתה אומר שלבן הוא יותר גרוע אפילו מ... לא שהכלים הם דברים גרועים, אבל העיסוק התמידי בכלים, הוא מביא את האדם להיות שקוע במציאות לא בריאה. המציאות הבריאה היא מציאות של חיבור שמיים וארץ. וזה המשפט שאברהם אומר לאליעזר. מה המשפט? תביא רגע חומש, אני אראה לכם את המשפט, ושרשי אומר אותו. חומש בראשית, עם רשי, אם יש עם רשי, גם בלי רשי בסדר. אני אגיד לכם את רשי בעל פה. כשאברהם מדבר עם אליעזר, אז הוא אומר לו בתחילה, משפט מאוד מעניין. ויאמר אברהם, אומר אליעזר, השם אלוהי השמיים, אשר לקחני מבית אבי ומארץ מולדתי, ושאני דיבר אליי, ושדיבר לי, ושאני נשבע לי לאמור, אזרחי אתן את הארץ הזאת, הוא ישלח מלאכו לפניך, ולקחת אישה לבני משם. אז אברהם קורא לקדוש ברוך הוא בשם, איך? השם אלוהי השמיים. נכון? זה הביטוי. אבל לפני כן, הוא אומר לו, והשביעך באדוני אלוהי השמיים ואלוהי הארץ. אז חכמנו... התייחסו להבדל הזה שהוא צועק, כן? פעם אתה אומר אלוהי השמיים, ופעם אתה אומר אלוהי השמיים ואלוהי הארץ, אז אומר רשי, תשובה שכולנו מכירים אותה, מאוד משמעותית. זאת אומרת, כשאלוקים הוציא אותי מחרן, כן? אשר לקחני מבית אבי מארץ, כשאלוקים לקח אותי מארץ, מבית אבי מארץ מולדתי, אלוקים, כולם דיברו על אלוקים, אבל רק בתור אלוקי השמיים. הוא שם, הוא ברא את העולם, הוא עם כל המלאכים והשרפים והאופנים. פה, עולם אחר, אין ממשק בין העולמות ההם לעולמות האלה. אבל הוא אומר לו, אבל אני משביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ. במציאות של אלוקים שהוא מחבר שמיים וארץ, שכל השלום שבמרומיו הוא גם יעשה שלום עלינו. שאתה קדוש ושמך קדוש, וגם אנחנו קדושים נהיה.
שהוא רחום, אז גם אתה רחום. שהוא חנון, גם אתה חנון. שהוא ישר, אז גם אתה ישר. שהוא גם אלוקי השמיים וגם אלוקי הארץ. שאתה בחיים שלך מנחיח את המקום העליון ביותר. זה השליחות של אברהם. לא שמיים לבד, לא ארץ לבד, אלא החיבור שבין שניהם. זה מה שהוא אומר לאליעזר, וזה מה שאליעזר הולך למצוא כעת. איך אני מוצא את העוצמה הגדולה ביותר בנוכחות בארץ, את העוצמה הגדולה ביותר בקשר עם שמיים, ואיך אני מחבר ביניהם. זה החיבור שבין יצחק לרבקה. וזה היה החיבור של אברהם לשרה. ורבקה מבינה את זה. ולכן כשהיא צריכה למצוא אישה ליעקב שהוא כולו אוורירי. 14 שנה הוא לא ישן על מיטה בכלל. הוא לא מחובר בכלל למציאות. יצא מבית אבא שלו עם עושר גדול, בסוף הוא מאבד הכל בדרך. הוא הולך לבית לבן, הוא לומד להתחבר למציאות. 14 שנה, 20 שנה, הוא לומד להתחבר למציאות. בראיית צאן, בחיבור למציאות, הוא נתקל עם הכי מציאות שבעולם. עם לבן, עם הכי חומר, שכל כך הוא חומר, שהוא מוכן למכור את הבת שלו. אצלו הכל חומר. הוא מוכן לזלזל ברגשות שלה, כן? להחליף את הבת שלו בחופה, העיקר שהוא ירוויח עוד כמה פנים של עבודה של יעקב. כי הוא מסתכל על החיים רק דרך החור של הגרוש. אז הוא לא אומר לי, יעקב תהיה לבן. הוא אומר לי, יעקב תהיה את החיבור. וזה מה שעם ישראל עובר כשהוא יוצא יורד למצרים. כשעם ישראל יורד למצרים, הוא יורד 70 נפש. זה לא עם, זה אולי משפחה. אולי משפחה מורחבת. אבל מצרים היא ערוות הארץ. כולה מלאה תאוות עריות, כולה חמדת ממון, כולה פירמידות, כולה כבוד, כולה עולם הזה. כן? עם ישראל נכנס למצרים, יוצא ברכוש גדול. חכמינו אמרו, לא רק רכוש פיזי גדול, אלא זה רכוש רוחני. מה הם לוקחים ממצרים? אתה לוקח את כוח הפריון הזה שהוא הולך שם לתאוות והנאות, ועושים ממנו שישה בקרס אחד. אתה לוקח את כל הכסף והזהב של מצרים, כן? את כוח הבניין שלהם, אתה בונה איתו משכן. את כל הכסף והזהב, אתה עושה איתו עם. את כל הביגוד, במקום התפארות, אתה עושה עם איזה כבוד. אתה מחבר, אתה לא מנתק, אתה לא הופך להיות מצרי. אתה לוקח את כל הצדדים החומריים ממצרים, אתה מעלה אותם ואתה מחבר אותם למקום עליון. החיבור הוא השליחות של עם ישראל. הוא השליחות של אברהם, הוא השליחות של יצחק ויעקב, הוא השליחות שלנו. לא עולם כזה לבד, לא עולם כזה לבד, אלא עולם שמחבר. ולכן, רבקה היא ההשלמה הכי טובה. אתה לא יכול לקחת מישהו בחצי כוח ולחבר אותו. כי אתה לוקח מצד אחד כוח, עוצמה רוחנית כל כך עליונה, אתה חייב לחבר אותה לעוצמה, לנקודת קרקע מאוד חזקה. ואז יש לך חיבור אמיתי, עם שיא העוצמה, עם שיא העוצמה, אז נבנה בית ישראל. התשובה ברורה? כן, אבל זה קצת מוריד מרבקה, זה עושה קצת חומרית. לא קצת חומרית. היא יוצרת את החיבור בין המציאות החומרית למציאות הרוחנית.
וזה המיוחד של עם ישראל. היכולת לייצר חיבור בין עולם חומרי לעולם רוחני. זה עולם שלנו היום. אנחנו לא חיים בעולם רוחני. עולם רוחני לבד הוא מסוכן. דוגמה לעולם רוחני לבד, והסכנה שלו זה בלעם. בלעם זה עולם רוחני לבד. אין לו שום חיבור לעולם המציאות. כשהוא צריך אישה, יש לו אתון. זה עולם רוחני, כשהוא נוגע לה במציאות, הוא מתפוצץ. הוא מגיע לטומאה. הוא לא מגיע למשהו שבונה. אין פה משהו שבונה. זה לא בונה. וגם כשהוא נוגע בעם ישראל, אז מה הוא עושה? הוא מחטיא את בני ישראל בבנות מואב. כאילו, מה עשית עכשיו? הרסת בתים? במקום שלבעל יהיה נאמנות לאשתו, הוא הלך לאיזה פרוצה. אז השתמש באותו כוח, כוח חיים, בריא וכו'. הסיץ אותו למקום הורס, לא למקום בונה. כן? אז איך הבעל יחזור לאשתו? איך תסתכל עליה וכו'? יסתכל עליה אחרי החוויה שלו הייתה לה עם בת מואב. סתם ערס, ערס פה, ערס שם. כאילו זה העולם שלך. אנחנו רוצים את החיבור, לקחת את כל האור, לחבר אותו למציאות. המטרה היא לא רוחניות, והמטרה היא לא גשמיות. המטרה היא הממשק. המקדש זה הממשק. התפילה זה הממשק. התורה זה הממשק. זה כמו הדיון המפורסם בין בני ישראל למלאכים. שאומרים, המלאכים תשאיר את התורה אצלנו. מה זה התורה אצלכם? איך הסיפור שם? את מכירה את הסיפור? מה לילוד אישה בינינו? נכון? זה הטענה שלהם. מה יש פה לילוד אישה? זה כאילו, זה הביטוי, המזלזל, כן? והתשובה. בגלל שאנחנו ילודי אישה, אנחנו קנית התורה. יש לכם אבא ואמא? יש לכם קבלת את אביך ואת אמך? יש לכם אבא ואמא? אין לכם. אין לכם, בגלל שאתה לא ילוד אישה, אתה בכלל לא יכול לקבל את התורה. כל המציאות של התורה היא מציאות שבאה ומחברת את המציאות. יש פה שני כוחות שבאים משני הכיוונים, והם נותנים את ה... הם בונים את עם ישראל. איפה אנחנו? ברור? מה זה אומר לנו? זה אומר לנו זה קודם כל אומר דבר בסיסי על עם ישראל. ההתמודדות עם המציאות החומרית היא לא קלה בכלל. כן? כשיעקב מגיע לבית לבן, הוא עובר הרבה ניסיונות. כן? קל יותר ליעקב להיות בבית שם ועבר 14 שנה, הוא לא יושן, הוא לא רואה אישה, לא רואה כלום, הוא חי כמו מלאך, כן? הרבה יותר קל. זה הרבה יותר פשוט, הרבה יותר קל, הרבה יותר קדוש אולי אפילו, הרבה יותר עליון. אבל מתי יעקב זוכה לראות את הקדוש ברוך הוא? מתי זה קורה? כשהוא נוטש את בית שם ועבר, והוא בדרך לבית לבן. זה הרגע שבו הוא פוגש את הקדוש ברוך הוא. ואיך הוא פוגש אותו? איך הוא פוגש אותו? הוא פוגש אותו בחלום של סולם, שמחבר שמיים וארץ. זה החלום. ואז הנה השם מצב עליו. 14 שנה שהוא היה כולו רוחני, נזיר פרוש באיזה מנזר של שם ועבר, הוא לא פגש את הקדוש ברוך הוא. הוא פגש אולי כל מיני דברים נחמדים אחרים. לא הנה השם ניצב עליו. כל הברית שלוקים קוראת עם יעקב, עם אברהם, יצחק ועם יעקב, עם יעקב, זה ברגע שהוא מחליט ללכת לבית לבן. אז הוא פוגש את השכינה. אז יש חיבור שמיים וארץ. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני מבטיח לך את כל ההבטחות, כי בחיבור השכינה נמצאת, לא ברוחניות ולא בגשמיות.
אגב, זו הטעות של הנצרות. הטעות של הנצרות זה בדיוק הנקודה הזאת, שבאה ואומרת, כן, אין מי שרוצה להיות קדוש, שיהיה נזיר פרוש מאישה. כן? אז לכאורה הם הכי קדושים, כן? הם לא מתמודדים עם העולם הזה, לא עם כסף, לא עם כלום, לא עם שום דבר אחר. בסוף, מאותם מנזרים יצאה אנטישמית הכי גדולה שיכולה להיות, הכי גדולה, ממש כמו בלעם. שהם לכאורה הכי קרובים אלינו, אבל זה טעות, זה לא קרוב לנו בכלל. אנחנו לא עם רוחני. אנחנו גם לא עם רשמי. אנחנו עם מחבר. אז לא, אז אנחנו כנראה עוד לא באמת לא בנינו בית מקדש. אבל זה, בית מקדש זה תהליך של בנייה. אנחנו כל הזמן בונים אותו. כל החיים שאנחנו מתעלים, אנחנו תהליך של בניית בית המקדש, דהיינו יצירת החיבור הזה, הסולם הזה. לכן יעקב אומר, אין זה כי אם בית אלוקים, וזה שער השמיים. המקום שבו הם מתחברים. זה שער השמיים זה המקום שבו מתחברים. זה השליחות של אברהם. אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, זה השליחות של אברהם, לחבר, לא לזה, לא לזה. זה לא קל, זה להקים מדינה. להקים מדינה זה לחבר. לך, תיקח את כל הרעיונות העליונים של עם ישראל, ובואו תחבר אותם לתחבורה, לכלכלה, אז בהתחלה זה מאוד קשה. קום המדינה היו הרבה התמודדויות לא פשוטות, מאוד קשות, כי אתה בא לחבר שמיים וארץ. אז כמו שלאברהם מאוד לא קל, הוא בא לחבר שמיים וארץ, הוא נתקל בקשיים לא פשוטים, כן? אבל הוא עובר, כבשן האש כזה, כבשן האש אחר, הוא עובר, הוא נחלץ מכל הצרות, ולאט לאט הוא בונה את החיבור, מביא את החסד לעולם הזה, לא רק בעולם העליון. סדום התייאשו מהחסד, כן? הוא חסד אלוקים. חסד. לא אנחנו. אגב, אחד הקורבנות הכי נפוצים שהיה בעולם ההוא, מה זה להקריב ילדים? מי המציא את המולך? מולך זה שיקוץ בני עמון, כן? המולך זה שהם מקריבים לילדים. זה הדבר הכי מאוס והכי, כתוב בתורה אומרת, אשר שנא השם אלוקיך. לא, אבל זה אחד הבודדים שכתוב עליהם, שאלוקים שונא אותם. שונא. אלוקים שונא את זה, כן? הקרבת ילדים. מי הקריב ילדים? זה המונים. המונים זה המון תוצאה של סדום. מסדום, הבנות שלות. אחת ילדה את המון, אחת ילדה את מואב. זה תרבות סדום. שהיא כאילו אלוקות. במה זה מתבטא אלוקות? בחורבן העולם הזה. בחורבן הילדים. זה הלקות שאתה הרוג את הילדים שלך? זה מזכיר קצת את המתאבדים השיעים שהולכים עם חגורת נפץ. נכנסים לתוך אוטובוס. ברוך השם שהם לא מכירים את זה, אבל או שהם הולכים עם סכין ביד או עם או מכונית דורסים. מצועקים, אלוקים גדול, נכון? ומה אלוקים גדול? שהרגת בני אדם? בזה אלוקים גדול? שהרגת ילדים? שפוצצת אנשים? שהתאבדת? בזה אלוקים גדול? אלוק הזה שונה מהגדת יצחק. מי? או, נכון. אלוקים, בדיוק, כל התיאור של הגדת יצחק זה, אל תקריב ילדים. מה החידוש של הגדת יצחק? אל תקריב ילדים. אני לא רוצה. אז למה אתה תקריב? מה? בשביל ללמד את כל העולם שזה לא המטרה שלנו. אנחנו לא רוצים להקריב ילדים, אנחנו רוצים, אנחנו עם שרוצה להתחבר לחיים, לא להתחבר למוות. אלוקים אומר, אשר לא חפצתי ולא עלה ליבי, לא רוצה דבר כזה. הנה, הבהרתי באמצעות העקדה לכל העולם שאני לא רוצה את זה. תחשבי כמה ילדים ניצלו בעולם בזכות העקדה הזאת, שלא הייתה כמובן. כמה אנשים באו ולמדו שהדבר הכי סנוי על הקדוש ברוך הוא.
לא רוצה שתכיר בילדים. אלוקים אומר לאברהם, לא רוצה. נכון? דוגמה להבחין כמה הדבר הזה השפיע על האנושות, זה ראו לפני 500 שנה בגילוי אמריקה. הרי מה היה הבדל בין אמריקה, על שלושת חלקיה, הצפון, הדרום והמרכז, לבין אסיה ואירופה. שפה היה תנ"ך, ובסוף כולם היו מושפעים אלו באופן כזה או אחר, נכון? ובעולם, גם באזור הזה היה מאוד מצוי הקרבת ילדים. בעולם הזה, באזור הזה, הבעל, היו מקריבים, מולך היה, היו מקריבים לילדים, אבל תחת השפעת העקדה, האמירה, אל תשלח אתך לנער, העולם מבין שזה לא, שזה לא רצון, רצון אלוקים, לפחות זה חלחל לנצרות, חלחל לעמי הסביבה. ובאזורים האלה, נגיד, לפני 500 שנה, אף אחד לא הקריב ילדים. אבל במקום שלא היה להם ממשק עם התנ"ך, דהיינו, אמריקה, שלושת חלקיה, קורבנות ילדים היה הדבר הכי, הכי נערץ. נדמה לי שראיתי פעם שכשהגיעו שם האוניות הראשונות, הם הגיעו לאיזה מקום שחנכו שם איזה מקדש במרכז אמריקה, וטבחו שם 130 אלף אנשים כדי לקדש אותו. כך מקדשים. הם, כי לא היה אברהם שאומר להם, אל תשלח אתך לנוער. אז זה אמירה מאוד משמעותית לעולם כולו. לא רוצה את זה. אלוקים אומר, לא רוצה. וזה בדיוק האמירה. אני רוצה, אל תעש לו מאומה, אל תיגע בו. כלום. זה שיש היום בעולם תרבויות של אחרות, זה שיריים, זאת תרבות הבעל. שהיא תרבות סדום, שאומרת אין קשר בין החיים שאתה חי פה בזבל, וברשע ובאכזריות לאלוקות שכולה קודש. האמירה של אברהם, תביא את כל הקודש לעול שלך. תביא את כל הקודש לעול של שרה. תביא את כל הקודש לעיסה, לשמן, לחיים. זה המקדש. זה בית אלוקים. אין זה כי אם בית אלוקים. בית אלוקים. בית אלוקים. כאילו חיבור שמיים וארץ. וזה מה שאנחנו אמרנו, לעשות בחיים שלנו. את הממשק הזה. וזה מה שה... בדיוק, וזה בדיוק האמירה של אברהם לאליעזר כשהוא יוצא לבית לבן. זה הנקודה. אגב, שימו לב, איך אברהם, איך אליעזר הולך לבית לבן? כתוב שהוא לוקח 10 גמלים מגמלי אדוניו. אני פעם בדקתי, אתם מוזמנות לבדוק, המילה גמל מתוארת בפרשה הזאת, אני חושב, הכי הרבה פעמים מכל המקומות שכתוב גמל, בכל התנ"ך, כל התורה כולה. אם אני זוכר נכון, חצי מהפעמים שמוזכר גמל בתורה, זה הפרשה הזאת. כל פעם, לוקח את הגמלים, מבריך את הגמלים, מאכיל את הגמלים, משקה את הגמלים, מאכיל אותם, לטף אותם, מקרצף אותם. מי זה מעניין כל כך? זה כל כך משמעותי. כן? גם הביטוי, לקח 10 גמלים מגמלי אדוניו, חכמינו אמרו לקח את הגמלים הכי מובחרים שיש. לוקח עושר גדול, לוקח כסף. כל טוב אדוניו וידו, לקח איתו אבנים טובות ומרגליות. כאילו, אליעזר, נמשיל את זה לימינו, כדי לקחת את רבקה, הוא לוקח 10 מכוניות, אחת רולס רויס, אחת מרצדס, אחת יגואר, אחת... פרארי. איך? פרארי. איך? פרארי. לא מכיר. את המכוניות הכי יקרות שיש, כן? 10 מכוניות הכי יקרות שיש בעולם, ונוסע איתם וחונה איתם ברחוב הראשי, כשמגיע ברחוב הראשי, הוא מצחצח את כולם, מבריק את הפנסים וזה, שולח את ה... ומברך את הגמלים לעת ערב, לעת... כן? כולם ברחוב הראשי, ברחוב... באר המים, זה המקום שכולם מתכנסים. מה קורה לכולם?
כולם פותחים ככה את העיניי, וואו, איזה מכונית, כמה זה עולה, איזה... נכון? הוא נוגע ב... ואז כשהוא רואה שרבקה היא האישה אשר המתאימה, שם לה צמידים, טבעות, נזמים, בקע משקלות, אתה אומר, איך היא הרימה את עיניי בכלל, כי הם כל כך הרבה זהב, כן? מה אתה עוד מציף אותה? רגע, תגיד, תשאל, מי, חכה, הוא לא היה שינוך פה, מה אתה כבר שופך כל כך הרבה זהב? אבל זה בדיוק הנקודה שהוא בא לומר לבית לבן, חביבי, באושר, אנחנו יודעים להסתדר עם אושר. הוא לא הורס אותנו, הוא לא משחית אותנו, הוא לא קובר אותנו. אנחנו יודעים גם לתת אושר, לא לקחת אושר. שונה לבית לבן שהוא רק לוקח, אנחנו גם יודעים לתת. נכון. אבל זה הדיבור. הדיבור הוא שהוא מראה לו, אנחנו כאילו, נתנו לה, לא עשקנו אותה. הוא עושק את הבנות שלו, נכון? אנחנו נותנים לבנות שלנו. כאילו לא, ברוחב לב, לא, לא, אולי לא לך, אבל הוא באמת אברהם נותן לכל, הוא לא רק נותן לעצמו. הוא לב רחב. יש לו עושר, אבל העושר הוא לא הופך אותו לכילאי, הוא הופך אותו לנדיב. את מידת החסד האלוקית שהוא קיבל, הוא ממשיך. הוא לא קיבל ועוצר. הוא קיבל חסד, ממשיך חסד. הוא לא קיבל חסד וסוגר אותו לעצמו כמו סדום או כמו לבן. וזה תפקידנו. זה ההבדל המהותי, הארי הקדוש כותב, זה ההבדל המהותי בין קודש לבין כל עבודה זרה שבעולם. בין כל הדלתות שבעולם. זה המבחן, זה ההבדל. הרי מה הייתה האמירה של הנצרות? הנצרות אומרת, אנחנו מאמינים באלוקים. גם מאמינים בתורה, בכתבי הקודש. רק מה? המצוות לא רלוונטיות. במילים אחרות, הכל נכון, תהיה איש חסד, תהיה עד נחמד, תהיה פה, תהיה, רק אין שום רלוונטיות לצד המעשי של החיים. למה אמרו את זה? כי זה בדיוק עבודה זרה. מה זה עבודה זרה? הכל ברובד הרוחני, לא שום דבר בממשק עם המציאות. כן? אתה יכול לדבר על הלחי השנייה במילים, ולהקים את אושוויץ. זאת מלחמת העולם הראשונה והשנייה ולהרוג 100 מיליון אנשים. ולשלוח אנשים לסיביר וכן, מה שאתה עושה. ולדבר כל היום מילים, פי, לחים שנייה. מה זה לחי השנייה? זה הרבה יותר טובים מהיהודים. אתם היהודים שאותן לכם סתירה, אתם מחזירים סתירה, נכון? ואנחנו יותר טובים מכם. אתם אומרים ואהבת לרעך כמוך, אנחנו יותר טובים מכם. ואהבת לאויבך כמוך. אויבך, זה מה שישו אומר. יושע, זה האמירה של ישו. לא רק ואהבת לרעך כמוך, אלא גם תאהבת האויב שלך. אני יותר טוב ממשה, הוא אומר ישו. הוא אומר, ואהבת לרעך כמוך. אני אומר, תאהבו גם את האנשים הרעים. את האויב שלך תאהב. יש התייחסות לאויב פשוט. הוא אומר, הוא אויב ותאהב אותו. צריך לא לשמוח כשהוא נחם. נכון. ביהדות כן. אבל אתה נלחם בו. נכון. אבל הוא אומר לו, תאהב אותו. בפועל, אתה יכול, מישהו חי ככה? לא. זה רק מילים. זה ההבדל. הנצרות זה מילים שלא מחייבות את המעשים. אז אתה חי את האלוקות ברמה האידיאלית שלה, ובפועל, אתה חי בעולם אחר. אנחנו ממש לא ככה. לא, לא אנחנו היד, אנחנו אנשים שאתם... אנחנו... אני אומר, אף אחד מאיתנו לא ככה, אנחנו כולנו, כמו ששאלנו קודם, אנחנו עוד לא בנינו בית המקדש, זאת אומרת, אנחנו עדיין מאיזשהו מקום בדרך, כן? אבל אנחנו יודעים מה השאיפה. השאיפה היא לחבר שמיים וארץ, זה השאיפה שלנו, לחבר שמיים וארץ,
אנחנו רחוקים מטר או חצי מטר, כל אחד במקום שלו, תלוי באיזה יום, בסדר? אנחנו בשאיפה להגיע למקום שזה מתחבר. אנחנו יודעים שעדיין לא חיברנו, הראיה שבית מקדש עדיין לא נבנה, זאת אומרת, המקום שבו יש סולם שמחבר שמיים וארץ, עוד לא קיים. הוא קיים בתיאוריה, אנחנו מתפעלים לשם, מקיפים אותו, מתקרבים אליו לאט לאט, נכון? אבל עדיין לא הגענו אליו. אבל אנחנו בחתירה להגיע למקום הזה, ואנחנו בונים את עצמנו לקראתו. מה כאילו העבלה בנפש שעושה? העבלה בנפש, שכל מה שאת מאמינה בו, את חובה אותו. את חיה אותו. אז אם את אומרת, אני עושה היום, נגיד, אני חיה 80% מה שאני מאמינה בו, תקדם את 80% בדרך לבית המקדש. כאילו להגדיר לעצמך שכל מה שאת מאמינה, את חיה. אז אני יכולה לחיות כאילו משהו אחד. כי אני מאמינה בהמון דברים, ואני חיה אולי 5% מהם. אני לא חושב, אני חושב שאת מסתכלת על עצמך ב... עין מאוד ביקורתית. אני חושב שאת חיית 90% מה שאת מאמינה בו. כן. אולי 95% מה שאת מאמינה בו, 5% את אולי... כולנו יש דברים שאנחנו רוצים ואנחנו לא עושים. אבל אנחנו בחתירה לשם, אנחנו לא מרפים. ואנחנו מתקדמים כל פעם, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. כל מה שאנחנו נמצאים פה זה בשביל להתקדם לעוד שלב ועוד שלב, כדי להגיע, ליישם את מה שאנחנו מאמינים. לא לדקלם משהו אחד ולחיות משהו אחר. עכשיו, אני מודע לעובדה שיש אנשים בתוכנו שיש פער בין הדברים. אבל הפער הוא לא ב-100% חיים, והפער הוא לא אידיאל. אם הפער הוא לא אידיאל, וזה לא 100% חיים, ואני כל פעם עוד זז, אולי אפילו לפעמים נסוג, אבל אני בחתירה כל פעם בסוף כן להתקדם, אז אנחנו במקום, נכון? כן. מה? מבדיל זה לא מחריב. יש, זה כמו שבבית, יש לי סלון, ויש לי מטבח, יש לי חדר שינה, ויש לי אמבטיה. אף אחד מהם הוא לא רע, אבל יש קירות ודלתות ביניהם. השאיפה היא לחבר. השאיפה היא לחבר בידיעה שיש הבדלה. גם גוף האדם, כולו מחובר, אבל יש עצמות ויש שרירים. ויש קרום שמפריד ביניהם. וכל אחד פועל בשיטה אחרת, הם מחוברים ושונים. אתה לא יכול להגיד שם אותו דבר, ואבוי למי שיעשה אותם אותו דבר, זה חורבן. אני יודע לבדל כל אחד, אני יודע שיש ראש ויש גוף, ויש שני דברים שונים, ומחוברים, כן? אבל מחוברים, ושונים ומחוברים. כל הגוף של אדם הוא שונה ומחובר, יש עיניים, אוזניים, אף וכולי, כן? כל אחד שונה מהשני. שונה, אבל משפיע ומקרין ומחובר. אנחנו לא, יש לנו את ימי החול שהם חשובים, יש את השבת שהיא חשובה, וכל אחד מהם זה אופן חיים שונה, ומקרינים אחד לשני. הם לא אויבים אחד לשני. כמו יום ולילה. יש ביניהם הבדלה. מקרינים, משפיעים, מזינים, אבל שונים. השוני זה לא ניתוק, השוני זה ממשק. אינו דומה החיים במקדש, לחיים בירושלים, לחיים בבית, שני סוגים, אבל זה חיים שיש ביניהם הזנה הדדית. עוד שאלות? מה? הנקודה של החיות כן, בוודאי. יש לנו 5 דקות לדבר עליה. החיות הפנימית היא קיימת תמיד. זאת אומרת, כל החיים שאנחנו מקבלים הם מבפנים. כמו שאנחנו קוראים בחוץ, זה כדי לעורר את החיות הפנימית. עכשיו, כיוון שהאדם הוא בנוי בצורת מעטפות, זה נקרא אורות וכלים, כן? יש כלי, הכל כמו מעטפה על מעטפה, ובליבה של הבן אדם יש את הכוח האלוקי שמחיה אותו. הנשמה שתתה בי טהורה. זה המשהו האלוקי שבתוכנו שהוא מחיה אותנו.
והוא אמור כל פעם להתבטא במעטפת ובעוד מעטפת ובעוד מעטפת, עד שמגיע למעטפת היותר חיצונית. אז באמת כל החיות שלנו היא מגיעה מבפנים. מה שאנחנו עושים זה כמו להשקות את, האדמה עם הזרעים שבתוכה, כן? שהמים שהם בחוץ הם למעשה מצמיחים את, את הפרי שמבפנים. הם לא מצמיחים את הפרי מבחוץ. הם רק מעוררים את הפרי לצמוח. אז כל היעד של הגאולה של היא להצמיח את הכוחות הפנימיים. יש לכן פסוק אומר בירמיהו, לא ילמדו איש את רעהו לדעת את השם, כי כולם ידעו אותי מקטנם ועד עולם. תתתי תורתי בקרבם, וליבם הכתבנה, כן? חיו לנטה בתוכנו, הם נטועים בתוכנו וצומחים. אנחנו משנה, תינוק לומד כל התורה כולה בבטן אמו, אנחנו, מה שאנחנו עושים, אנחנו לא מנחיתים עליו איזושהי תורה חיצונית חדשה. אנחנו מנסים להזכיר לו מה שהם בפנים. וזה מה שגורם לאדם לדעת מה האמת ומה שקר. כן, איך אדם יודע להגיד, זה נשמע לי, זה לא נשמע לי? נשמע לי, זאת אומרת, זה מתאים למה שלמדתי כשהייתי, או לא מתאים למה? זאת אומרת, זה מתאים לי, זה אני או לא אני? זה מה שלמדתי בהיותי עובר, ביצירתי, או לא מה שלמדתי ביצירתי? זאת אומרת, כל מה שאנחנו, מה שאתם אוהבות ללמוד, זה משהו ביצירה שלכם. לכן אין אדם לומד אלא מקום של לבו חפץ. כי למעשה אנחנו מנסים להנביע את הכוחות הפנימיים שבתוכנו. כל אחת פה נבראה עם כוחות פנימיים מיוחדים, עם נשמה מיוחדת, עם שליחות מיוחדת, עם אות אחרת בתורה, שמתחברת אחת לשנייה. כן? והמטרה של כל הלימוד הוא שבסוף כל אחת את הכישרון שלה תצמיח, תגדיל אותו, תפתח אותו, תנחיח אותו, תעשה ממנו פרי ופירות, פרחים ופירות, ולא לא שמישהי פה תעשה את העבודה שלי, או את העבודה של החברה שלה. תן חלקנו בתורתך. את החלק שלנו, עם המיוחדות שלנו, להוציא אותו, ואז העולם יהיה עשיר ומלא ומלא מלא ברכה. שאלות? יהיה רצון שתדעו כולכם לעוד ברכה. כן, בבקשה, שאלה. לא, סתם, כאילו, מה עושים עם הגשם? יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יביא לנו גשמי ברכה במהרה. בהצלחה.